טוב, יש דבר מרתק בבעל המאור ובתשובת הרשב"א בהלכות דיין שטעה. אבל כדי שנבין את עומק החידוש, אני צריך לתת כמה הקדמות. אי אפשר לגשת רק לנקודה האחרונה. ההקדמה היא כך, המשנה במסכת, הגמרא במסכת סנהדרין בדף מם, כותבת שדיני ממונות מחזירים בין לזכות בין לחובה. זאת אומרת, מה קורה אם בדין טעה בדיני ממונות? חוזרים, אין בעיה, לא, שום נזק לא נעשה, מחזירים את הכסף. שואלת הגמרא במסכת סנהדרין, איך זה יכול להיות? מסכת בכורות כתוב, דן את הדין וטעה. חייב את הזכאי וזיכה את החייב, טימא את הטהור וטיהר את הטמא, מה שעשה עשוי וישלם מביתו. זאת אומרת, הדין נשאר והדיין צריך לפצות את ה... זה סתירה. על הסתירה הזאת יש כמה תירוצים. אבל קודם כל צריך להבין דבר עקרוני אחד. למה שהדיין יהיה חייב בכלל לשלם? הדיין אמר למישהו, אתה תשלם, בסדר, אבל הוא לא עשה שום דבר. אז הוא רק אמר לאדם שישלם. ואז התשובה, זה התשובה, שזה הולך כדעת רבי מאיר שדן דינא דגרמי. זאת אומרת, הדיין גרם לנתבע לשלם, ולכן הוא חייב לשלם. טוב, אבל נשארה הסתירה, עדיין כתוב במסכת בכורות, שדיין שדן את הדין וטעה, הדין לא חוזר. אומרת הגמרא שלושה תירוצים. תירוץ אחד, כאן שבדבר משנה, כאן שטעה בדבר משנה, וכאן שטעה בשיקול הדעת. ואני רוצה לדבר כרגע על התירוץ הזה. טעה בדבר משנה, פירושו של דבר, לפי הפירוש המקובל, טעה בהלכה פסוקה ומקובלת. לאו דווקא משנה מתוך המשניות, אלא בהלכה פסוקה ומקובלת. עכשיו, מי שטעה בהלכה פסוקה ומקובלת, אומרת הגמרא, הדין חוזר, מכיוון שהדין הוא לא דין, הוא לא כלום. מי שטעה בשיקול הדעת, שיקול הדעת פירושו של דבר לפי רוב הראשונים, לא שיקול הדעת שמתרגמים בלעז קונסידריישן, אלא שיקול הדעת, יש כל מיני דעות, והשאלה איזה משקל אני נותן לדעות השונות, והדיין הזה נתן משקל לדעה פלונית, אף על פי שרוב הדיינים נותנים משקל לדעה אחרת. עכשיו, הדיין יכול לומר, אני נותן דעה למשקל לדעה פלונית, ואני נשאר בדעתי, אין בעיה. אז שם אין שום בכלל, שם אין שום שאלה. אבל מה אם הדיין אומר, נתתי משקל לדעה פלונית, ואז כשמשוחחים אותו, מראים לו, אתה יודע, כל העולם לא דן כמוך, הוא תופס את ראשו בשתי ידיו, ומה הוא אומר? אילו הייתי יודע, לא הייתי פוסק כך. אז הוא אומר שהוא טועה, אבל פסק הדין שלו היה יכול להיות נכון. אם הוא היה מעיז ולהיות, שיכתבו עליו בפשקווילים בבני ברק, שהוא כופר בגדולים וכל זה, והיה עומד בדעתו, לא הייתה שום בעיה, אלא שהוא לא רוצה לכפור בגדולים, לא רוצה לעמוד על דעתו. מה הוא רוצה? לחשוב כמו כולם. אז למה לא פסק כמו כולם? כי הוא טעה, הוא לא ידע מה כולם חושבים. זה נקרא טעות בשיקול הדעת, וטעות בשיקול הדעת לא חוזר. מדוע שטעות בשיקול הדעת לא חוזר? מה הסיבה שטעות בשיקול הדעת אינו חוזר? כי הפסק דין אפשרי. הפסק דין הזה הוא לא פסק דין של טעות. הפסק דין הזה הוא אפשרי. ומאחר שפסק הדין אפשרי הוא איננו חוזר. יש לו קיום. אוקיי. עכשיו השאלה, מה לגבי תשלומים? אז לפי מה שכותבת המשנה בבכורות, דן את הדין וטעה, זיקה את החייב, חייב את הזכאי, טימא את הטהור, טיהר את הטמא, אז הדיין, מה שעשה עשוי וישלם מביתו, ואומרת הגמרא בסנהדרין שמדובר בטעה בשיקול הדעת, אז טעה בשיקול הדעת צריך לשלם, לפי זה הוא צריך לשלם. עכשיו מביאה שם הגמרא המשנה בבכורות סיפור, מעשה ברבי טרפון, מעשה בפרה, סליחה, של בית מנחם, שניטלה האם שלה, הרחם של הפרה ניטל, איננו. והאכילה רבי טרפון לכלבים. אמר רבי טרפון שהיא טריפה. מה פירוש?
שחטו את הפרה, מצאו שאין לה רחם, מה אמר רבי טרפון? הבשר הוא טריפה. אז העיד תודוס הרופא ביבנה, הוא אמר שאין פרה וחזירה יוצאת ממצרים שלא ניטל האם שלה. אמר רבי טרפון, הלכה חמורך טרפו. אני עכשיו צריך לפצות את את האדם שהטרפתי את הפרה שלו והכילו לי כלבים. אמר לו רבי עקיבא, מומחה לרבים אתה, וכל המומחה לרבים פטור מלשלם, אתה דיין מוסמך. אז יש חסינות לדיין שהוא דיין מוסמך. אבל אומרת הגמרא במסכת בבא מציע, חדה ועוד כאמר לי. אומר לו, אתה טעית בדבר משנה, וכל מי שטעה בדבר משנה פטור מלשלם, ועוד שאפילו אם זה היה טעות בשיקול הדעת, מומחה לרבים אתה, הוא מומחה לרבים פטור מלשלם. אז מה נשארנו? מה הסיכום? טעות בדבר משנה, כל מי שטועה מה הדין פטור מלשלם, הדין חוזר, וטעות בשיקול הדעת, שהדין הוא קיים, אבל האדם מודה שטעה, הוא צריך לשלם. אבל אם הוא מומחה לרבים, הוא פטור מלשלם. טוב. זה פרק א' בהקדמה. פרק ב'. אדם שטעה בדבר משנה, מדוע הוא פטור מלשלם? כי הדין חוזר. אז מה, הדיין לא צריך לשלם? אבל מה קורה אם התובע מיד אחרי שהוא קיבל את הכסף, הוא עלה על מטוס וברח לחוץ לארץ? אי אפשר לתפוס אותו עכשיו. מה קרה לכסף? הלך. מי אשם בזה? הדיין. האם הדיין צריך לשלם? זאת שאלה. כסף שאי אפשר להחזיר אותו, התובע ברח, או שהתובע הוא אלים, ואי אפשר להוציא ממנו כסף. התובע קיבל את זה כתוצאה מפסק דין. עכשיו השאלה, האם הדיין צריך לשלם? בעקרון הדיין חייב. מה? בעקרון הדיין חייב, רק אם אפשר. לא, עוד פעם, הדין חוזר, אז הדין לא דין. עכשיו השאלה אם הדיין חייב או לא, זאת מחלוקת ראשונים. הריף... רק אולי אני אבהיר, אולי... מה? אולי משהו לא מובן פה. ברגע שהדין, זה נראה קצת לא אינטואיטיבי, ברגע שהדין חוזר, אז הדיין לא חייב דווקא. כי אם הדין חוזר, אז זה אומר שמי שקיבל את הכסף חייב להחזיר אותו, אז הדיין לא עשה שום בעיה. רק אם הדין לא חוזר והדיין טעה בשיקול הדעת, אז אין מה לבוא בטענות למי שקיבל את הכסף, כי הדין לא חוזר, הדין עמו. אבל הדיין שעשה את הטעות הזאת אשם, אז לכן דווקא אז חייבים אותו לשלם. עכשיו, אם הוא ברח, אז אין ממי לתבוע. אוקיי, עכשיו הוא ברח, מי אשם? אז הדיין לא אשם שהוא ברח, אבל הדיין אשם שהוא יכול היה לברוח, כי הדיין פסק דין מוטה. אז מה קורה, מה ההלכה כאן? בדבר הזה יש ריף ורמב"ן ובעל המאור ורשב"א. הריף והרמב"ן טוענים שהדיין חייב לשלם. למה? הם אומרים, תשמע, מה קורה פה? התובע שמח. למה? זה נשאר בידיו. הדיין שמח, למה? הוא לא משלם. מי היחיד שבוכה? הנתבע, ששילם. מה פתאום? מה, זה הפסד שלו? מה פתאום? יוכל, אז הוא אומר, מה פרושה? התובע ישמח והדיין ישמח, אף אחד לא אחראי פה לכלום, והנתבע יפסיד. אז זה היה נכון אם לא היינו דנים דינא דגרמי. אבל מאחר שאנחנו דנים דינא דגרמי, אז הדיין הוא אחראי, והדיין חייב לשלם. זה הפסק של הרמב"ן והריף, שלהלכה, אם הדיין אין לו חסינות, כלומר הוא לא מומחה, והתובע ברח עם הכסף, והיות ואנחנו דנים דינא דגרמי, אז הדיין חייב לשלם. זה הרקע לדבריו של השך. עכשיו כותב השך כאן בסימן כ"ה, סעיף קטן א', תת סעיף קטן ב'. מי הוא נראה? דהיינו דווקא, אגב, מי שרוצה ללמוד דבר נפלא, שירחיב את דעתו ממש, שילמד סימן כ"ה בחושן משפט. הלכות דיין שטעה, זה פשוט דבר מדהים. מי הוא נראה? דהיינו דווקא לשיטת הריף וסיעתו, תסבירה להו דכל היכא דחייב מדינא דגרמי, אף בתועה בדבר משנה חייב. וכל שכן להראש פרק אחד דיני ממונות והתוספות, ומרדכי, ומרדכי שכתבו דהך סוגיה דפרק אחד דיני ממונות, אתיה כרבנן, שהוא פטור מלשלם, אתיה כרבנן, אבל לרבי מאיר דדאין דינא דגרמי,
בכל עניין חייו, אפילו מומחה שם, לפי דעת הריף והרמב"ן יש חסינות. עכשיו מעניין, הרמב"ן כותב, זה סתם דבר יפה שגם עליו צריך לדבר. לפי דעתי הוא מאוד חשוב בשאלה של גבולות. הרמב"ן כותב שאם זה דיין שהוא לא מוסמך לדון, אז הוא פושע. מה הייתה הפשיעה שלו? מה אתה בכלל דן? אבל אם זה דיין שהוא מוסמך לדון, אז אומר הרמב"ן, הוא אנוס, ליבי אנסי למיטאי. כלומר, אני לא מניח שהוא רשלן כאשר הוא טעה, אף על פי שהוא טעה בהלכה פסוקה. האדם הוא בעל טבע כזה שהוא שוכח. אז לכן הטעות הזאת היא אונס. ומאחר שהטעות היא אונס, הדיין פטור מלשלם. אז למה יש דינא דגרמי שהוא חייב לשלם? כי מי אמר לך בכלל? לדון. לדון. מה נכנסת לדון? אבל אם היה מותר לך לדון, אין פה בעיה של גרמי, מדוע? כי אתה, עכשיו, האמת היא שהשח מסביר את זה בצורה מעניינת, שדינא דגרמי זה רק כאשר אתה רשלן. אתה היית רשלן, אבל אם לא היית רשלן, אתה לא צריך לשלם. כן. ליבי, רק שאלה ממש נקודתית. זה תיאור של תהליך החשיבה, או שזה... לא יודע. עכשיו, הרמב"ן משלים את הסברה הזאת לגבי רשלנות רפואית. הוא אומר, מה קורה אם רופא טעה? אז הוא אומר, אם הרופא הזה מומחה, אז... כי יש שאלה, האם רופא שטעה חייב? אז זה סוגיה במסכת מכות, ותוספת במסכת בבא קמא. אז אומר הרמב"ן, רופא כדיין, ואם הוא טעה, אז ליבי אנסי למיטי, הטעות הזאת, רופא שהוא מוסמך, שיש לו אישור לרפא, אז הוא כדיין, ולכן הטעות שלו, אני אומר, שליבי אנסי למיטי. עכשיו, איפה הנקודה לגבי השיעור שלנו? זה מאוד מעניין. ואומר הרמב"ן, אבל אם נודעה הטעות שלו, אז הוא חייב בדיני שמיים. למשל, אם נהרג מישהו תחת ידו, הרופא ניתח מישהו והמנותח מת. עכשיו, לא יודעים מדוע הוא מת. הוא מת למרות הטיפול, למרות הניתוח, ללא קשר לניתוח או בגלל הניתוח. לא יודעים, אבל בסוף התברר שמדוע הוא מת בגלל הניתוח. בעצם לא יצר את הניתוח בכלל. הניתוח היה טעות, הניתוח נעשה לו נכון, והוא מת בגלל הניתוח. אז הרופא חייב לגלות, כך כתוב בתוספת במסכת מכות. ואומר הרמב"ן שהוא גם חייב לשלם נזק, אם לא היה מוות, אלא היה נזק, הוא חייב לשלם בבא לצאת ידי שמיים. אבל אם לא הודה הטעות שלו, אם הטעות נקברה, אלא מי יודע את הטעות? הקדוש ברוך הוא, אז הוא פטור, אין עליו שום טענה בכלל. אז ממש אין לו שום דאגה ושום, זאת אומרת, מה קורה אם רופא אומר, רגע, הבן אדם שלי ניזוק. אני לא יודע, תראה, אני לא יכול להיות בטוח שהוא ניזוק למרות הניתוח שעשיתי לו. יכול להיות שמדוע נגרימה לו נכות או נזק? בגלל הניתוח. אני לא חושב, אני לא יודע, ממש לא יודע, אני בספק. אין לי מושג. אי אפשר להוכיח לא כך ולא כך. אז מה דעת הרמב"ן? שהרופא פטור בבא לצאת ידי שמיים. אין לו שום חיוב לשלם, מדוע? כי ליבי אנסי למיטאי, כי אין פה רשלנות. זה כאשר הרופא רופא מוסמך. אז זה מאוד מעניין. אז צריך שילוב של חוסר רשלנות ושלא ברור מאיפה הנזק? כאשר לא ברור, כן, כאשר... צריך שתיים. כאשר שאלת האשמה שלו היא לא מוכחת. לא, בשמיים, אני אומר באופן אובייקטיבי היא ידועה. לא, ניסחתי את חוסר הבהירות, כי האם זה תלוי בהגדרה של גרמי? לא, לא, לא קשור לגרמי בכלל. הוא אומר שזה אונס, ליבי אנסי למיטי. לא לצד של הליבי אנסי. ומכל מקום הוא חייב לשלם כאשר התברר שהוא טעה, אבל אם לא יודעים שהוא טעה, אז הוא פטור. אבל אדם שהאנוס שהוא הרג הוא פטור מלגלות. מה? אדם שהרג באונס. אדם נסע רגיל בכביש, פתאום קפץ לו ילד, הרג אותו. יפה, יפה. אז ורופא שהרג בשוגג הוא חייב. אז השאלה למה? אז הוא אומר שטעות של רופא היא לא... אז זאת השאלה, האם טעות של רופא היא אונס או לא? אז זה בדיוק, לכן אמרתי, זאת שאלה שאנחנו יכולים לדון עליה לגבי הגדרות הלכתיות. באמת שאלה מאוד מעניינת. אתה אומר שליבי אנסי למיטאי, אז יכול להיות שהעולם החיצוני, אני קורא את זה ככה, העולם החיצוני, לפי
אתה אומר, כללי רשלנות ותשומת לב, העולם החיצוני יגיד שזה אונס. אבל באמת, לב יודע מרת נפשו, והוא יודע שאם היה שם לב יותר טוב, אז זה לא היה קורה. אז לכן הוא חייב. באמת, הוא חייב לצאת ידי שמיים כזה. זה החיוב שלו כאשר נודעה טעותו. עכשיו, את הגדרה לא הלכתית פה, קדם הלכתית, שבו רופא, כל רופא שנכנס ומתחיל לטפל, הוא פותח את עצמו לפוטנציאל של נזק ושל ריפוי. נו, אז מה? ולכן, עצם זה שהוא נכנס לתהליך הריפוי, הוא ידע שיכול לצאת מכאן דבר שלילי. אז הוא חייב. ולכן, גם כשהוא לא רצה שיקרה דבר שלילי, אבל קרה דבר שלילי, תמיד זה היה אופציה. בניגוד למצב של אונס מוחלט, של זה קרה לו. אולי. הכנסת את עצמך לזה, אז... אבל אז מה ההבדל אם נודחת אותו או לא נודחת אותו? אז נודחת אותו או לא נודחת אותו? למה פה יש הבדל אם נודע או לא נודע? איפה? לפי ההסבר של הרב. אני אומר שכאשר נודעה לך החטאת, אז כדין אתה מאשים את עצמך, מבחן שאתה אומר, אם הייתי שם לב, זה לא היה קורה. למה? אבל אתה לא יודע. גם אם נודע וגם אם לא נודע. אבל אם לא נודע, אז אתה לא יודע. אז אין לך כבר על מה להתחרט. זאת אומרת... ההנחה היא שאם קרתה טעות, אז זה לא אונס, רק מה? יש מצבים שבהם אני לא יודע איך שקרתה טעות, זה הכל. אז לכן אני חושב שבדיוק, זה רעיון שהוא לא של לוגיקה. אלא אני אומר, הגדרה, אתה צריך להרגיש אשם רק כאשר ידוע משהו. כאשר אתה לא יודע, אתה לא צריך להרגיש אשם. הצורך להרגיש אשם הוא לא עניין של היגיון ושל כללי הלכה. הרגשת האשמה היא נובעת מהאופן, דכשלת בטעות. כל אדם אומר לעצמו, הנה, אני עכשיו מגלה את הטעות. אם הייתי שם לב, לא הייתי טועה. זה, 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 זה לא ידיעה ברורה שאם הייתי שם לב לא הייתי טועה. אני אולי אדבר על זה קצת בהמשך לנקודה הזאת. אבל בואו נמשיך הלאה. כותב השח בהמשך, אז יש דעות כאלה, אז הוא אומר, אבל ה... הוא מביא את כל הדעות שסוברים כך, אבל הוא אומר... וכן הוא העיקר, זה הסוגיה אז לה... אבל לבעל המאור, זה השורה החמישית. אבל לבעל המאור בריש, בבעל המאור פרק אחד דיני ממונות, שם זה בדף מם בגמרא, ובעל האיתור עוד פסק דין וכולי, דפסקו כרב נחמן ורב ששת, ומפרשים דסוגיה אז לה אליבא דרבי מאיר, שהוא דן דינא דגרמי, ומכל מקום פטור מלשלם בתועב את דבר משנה, וכן הוא העיקר דה הסוגיה עזה כרבי מאיר שמחייב בדין הדגרמי, וכן דעת רוב הפוסקים, וגם העיקר דה הלכה כרב נחמן וכרב ששת, אם כן כי היכי דה חייב באלמה משום דין הדגרמי, ואפילו הכי פטור בתועב את דבר משנה, מטעם דלב כלום עביד, הוא הדין הכה שאי אפשר להחזיר את ה... את הדבר, וגם שהוא לא דיין מוסמך, למרות שהוא לא דיין מוסמך. כלומר, אתה לא יכול לטעון שהוא פשע בזה שהוא נכנס לדון, מי אמר לך להתחיל לדון? אותם. הרמב"ן אומר, מי אמר לך להתחיל לדון? דנת וטעית, אתה חייב לשלם. אבל אומר השח, אנחנו לא פוסקים כך. אנחנו פוסקים שהסוגיה של טעה בדבר משנה הולכת כרבי מאיר, שהוא דן דינא דגרמי. אז ממילא הנקודה היא שבכל זאת בתא בדבר משנה פטור, כי הדיין לא עשה כלום. אם כן, גם אם הדיין הוא לא דיין, הוא כאילו דיין, גם אז הוא פטור. וכן כתב הנימוקי יוסף בשם יש מפרשים, וכן נראה מתשובת הרשב"א וכו'. אז הוא אומר מה הסיבה, אני עכשיו מדלג על דברי הרשב"א, מטעם שכתבו בעל המאור והרשב"א בתשובה שם, ותמה דתאה בדבר משנה, תסתכלו היטב, אפילו נשא ונתן ביד והכילה לכלבים ואי אפשר להחזיר פטור לשלם, אפילו אינו מומחה, אפילו למען דדאין דינא דגרמי. עכשיו תקראו את משפט הפצצה, וזה ממש פצצה שנמצאת בשח, עוד לא ראיתי מישהו ששמע את זה ולא לא הופתע. משום פשיעותא דבעל דין נגעו בה, דכל טועה בדבר משנה, דבר ברור. והבה לשילויי ולגילויי דעת טעותי, ולא הבה לי למסמך עלי. אז מה כותב הרשע בתשובה? אתה הולך לבית דין, הבית דין הכי טוב, הבית דין גרוע, לא חשוב, אתה הולך לבית דין. והבית דין פוסק לך הלכה שאתה צריך לשלם, מה אתה צריך לומר? לא נראה לי.
זה לא מריח טוב, כי כל טעות בדבר משנה היא טעות בהלכה פסוקה, והתורה היא תורת יושר. אז לכן השכל הישר שלך היה צריך להגיד שאתה חייב, ולכן מה אני צריך להגיד? שאתה אשם, למה שילמת? ואומר את זה הרשב"א אפילו עם השופט, שלח את השוטרים שלו, נסע ונתן ביד, ולקח ממך, ציווה עליך לשלם, ואמר אם אתה לא משלם אתה לא יוצא מפה, אתה במעצר, בכל זאת אתה חייב, כי מה היית צריך להגיד? אני אשאר במעצר, לא משלם, רוצה, דורש דעה שנייה. מה זה דורש דעה שלא ייתן? מה זה לא ייתן? תדרוש, תצעק. אז צעקתי ולא נתת. לא, אז זה קשה להניח שאתה לא צעקת. מה? אתה הלכת כסה לתת. מה, הרב, ללכת? אני לא מצליח להבין את זה. רגע, שנייה אחת. ללכת למטה יותר כסף. שנייה. זה גם שווה כסף. שנייה אחת. אז עכשיו הדבר, אז ויתרת, גמרנו. אז עכשיו הדבר הזה שכותב הרשב"א, שוב, אני מדבר על מה שהרשב"א כותב. הרשב"א כותב שבשם בעל המאור, שאפילו אם דנים דינא מתו, בעל המאור כותב שגם לסוגיה שדנים דינא דגרמי, אז אפילו אם דנים דינא דגרמי, בטעות בדבר משנה, הדיין פטור מלשלם. בין אם הוא דיין אמיתי שיש לו חסינות, ואז אומר השח, גם דיין שאין לו חסינות אותו דבר, כי לאו מידי אביד. אומר הרשב"א מה הסיבה? כי הבעיה לא אם הדיין פושע או לא, אלא הבעיה שבעל הדין הוא פושע. מדוע בעל הדין, יש פה מה שנקרא רשלנות תורמת של בעל הדין, מדוע בעל הדין יש לו רשלנות תורמת? מכיוון שהוא היה צריך לדעת שיש פה טעות. אז אתה אומר, חינכו אותי מילדותי, שמה אני צריך לעשות? לשמוע, ושמרת לעשות ככל אשר ירוך? לא שמרת, לא ככל אשר ירוך, לא כלום. אם יש טעות בדבר המשנה, הטעות ברורה, ואתה היית צריך לדעת אותה, ואם שילמת, אז אתה זרקת את כספך לזה. והוא אומר, אפילו נסע ונתן ביד, אפילו אם הדיין הכריח אותך. אומר השח, זה כבר לא נראה לי. זה הנקודה שכשנסע ונתן ביד, כשהדיין הכריח אותך לשלם, זה שאתה חייב לשלם, זה שאתה לא יכול לתבוע, זה שהדיין פטור, כי אתה רשלן, זה אומר השח לא נראה לי. אם הדיין הכריח אותך לשלם, זה כבר יותר מדי. אבל לעצם הדבר אומר השח, השח פוסק הלכה לפי הדעה הזאת. ואומר שטעה בדבר משנה, והתובע ברח לחוץ לארץ, הנתבע לא יכול לתבוע את הדיין, הנתבע ששילם לחינם לא יכול לתבוע את הדיין, מדוע הוא לא יכול לתבוע את הדיין? כי הוא אשם. למה הוא לא שאל דעות נוספות? זהו. אז סימן שכשיש... סימן שאוצר ההלכות הפסוקות שלנו, מהו? דברים ברורים לחלוטין. זה בקשר לנקודה הזאת של זה השעה שרציתי לומר. דבר שני שרציתי להגיד, בעצם בהקשר הזה ש... דובר כאן לגבי השאלה של אשמה. אז יש תשובת שואל ומשיב, לא הבאתי לכם אותה כאן, לגבי אשמה של גרימת מוות. לא יודע אם אתם יודעים, יש ספרות שלמה בהלכה שהתחילה במהרי וייל, רבי יעקב וייל, בתחילת המאה ה-15, סוף המאה ה-14, שדן בשאלה של מי שהיה לו קטטה עם המשרת שלו, המשרת זה נער, הייתה לו קטטה עם הנער, ברח הנער, זה היה חורף, הוא נפל לאיזשהו מקום של מים קפואים ומת. השאלה היא, בעל הבית צריך, הוא צריך כפרה או לא? מה הנקודה? אתה אשם בזה שהמשרת שלך מת. או מה אתה אומר? תשמע, הוא ברח ועשה לעצמו. אז מהרי וייל כותב שאתה לא נקי מאשמה. השאלה שהשואל ומשיב מדבר עליה, ושם הוא מביא כדרכו את כל המקורות, היא שאלה כזאת. היה זוג שהיה להם תינוק, ויום אחד, בוקר אחד, השכינה שומעת שהתינוק צורח בבוקר לפנות בוקר, ואף אחד לא ניגש כנראה, כי התינוק צורח וצורח וצורח. אז היא חששה שמשהו קרה להורים. אז היא דפקה בדלת, חזק מאוד, וההורים התעוררו. אבל עד שההורים ניגשו לילד, הילד מת. עכשיו, הורים ישנו.
ואז כשדיברו עם ההורים, אז ההורים סיפרו סיפור כזה, שהילד צעק בתחילת הלילה ולא נרגע, אז ההורים היו עירים, ודיברו איתו, ניסו לטפל בו, ואז התינוק ינק, והיה נראה בסדר, נראה שהוא מרגיש טוב, ואז ההורים הלכו לישון עם התינוק, אבל הם היו כל כך הרוגים בכל העירות במשך הלילה, שהם ישנו ושמעו שהתינוק צועק. יכול להיות שאם ההורים היו מתעוררים כאשר התינוק היה צועק, היו מצליחים להציל אותו. אז השאלה אם צריכים כפרה או לא. האם ההורים צריכים כפרה או לא? אומר השלום משיב כן, ואני אני אגיד לכם איך שאני מפרש את השואל ומשיב. השואל ומשיב אומר דבר כזה, שהגדרת אונס לגבי הריגה, אם הדבר הזה נעשה באונס או לא נעשה באונס, בהריגה יש חשבון אחר. כי הוא מביא רמב״ם. הרמב״ם כותב שרוצח שאין נגדו שני עדים כמו שצריך, זאת אומרת, הם נפסלו בבדיקות, באחת הבדיקות הם סתרו את עצמם, או שדבריהם לא נמצאו בדיוק מכוונים, או שלא היתרו ברוצח, אז מכניסים את הרוצח לכיפה וגורמים לו מוות. איך? הם מרעיבים אותו, ואז מאכילים אותו לחם שעורים, ואז מאב מתפקות. אז עכשיו אומר הרמב״ם, ולמה לא עושים כך לכל חייבי מיתות? יש דברים יותר חמורים מאשר רצח, כמו עבודה זרה. מה ראיה שעבודה זרה יותר חמור מרצח? המיטה, המיטה של עבודה זרה בסקילה ורצח בסייף. שבת ועבודה זרה יותר חמורות, ואף על פי כן לא עושים כך, אלא אם יש עדים ממיתים אותו ואין עדים פותרים אותו. אומר הרמב״ם שאין לך דבר שהוא השחטת יישובו של עולם כמו רצח, והוא אומר אך אב שהיה עובד עבודה זרה לא נחתם דינו אלא על זה שהרג את נבות הישראלי, שנאמר שהרוח תאמר אנוכי אלך והייתי רוח שקר בפי נביאיו, ואומרים חז"ל שזה רוחו של נבות הישראלי. אז אומר הרמב״ם שיש חומרה ברציחה שהיא השחטת יישובו של עולם. אז השואל ומשיב אומר, לכן ברציחה העניין יותר חמור, והגדרת אונס היא הגדרה אחרת. ומה בעצם ההסבר? אז אני חושב שההסבר שלו שם הוא כך, כמעט ברור שזה ההסבר. שהוא אומר שבשאלה של רצח ובשאלה של גרימת מוות, השיקול הוא שיקול של בדיעבד. כלומר, לא שיקול שמלכתחילה. תמיד כל השאלה של התנהגות היא מלכתחילה. אני שוקל מה אני צריך לעשות. ברצח, מה אני אומר? אילו הייתי יודע שהוא עלול למות, אז מה הייתי עושה? הייתי נזהר יותר. כן, עכשיו עובדה שהוא מת. אז עכשיו, אילו הייתי יודע שהוא ימות, אז הייתי נזהר יותר. איך שבצבא ההוראות אלה נכתבו בדם. אז אתה יודע שמישהו מת, אתה צריך להיזהר יותר. עכשיו, אילו ההורים היו מעלים על דעתם שהתינוק יכול לבות, מה הם היו עושים? דואגים את זה, ודאי שהיו הולכים לישון. אז ההגדרה של אונס לגבי מיטה שונה מההגדרה של אונס לגבי כל דבר אחר. כל דבר אחר, השאלה של אונס היא בהסתכלות קדימה. האם אני חושב שיקרה משהו? במוות, מה אני צריך לחשוש? נגרם מוות. עכשיו, האם הייתי יכול למנוע אותו או לא? אבל מתי אני צריך לחשוב את המחשבה הזאת? בהתחלה. ואת האדם יש לו אחריות לחשוב את זה בהתחלה, ואם לא, הוא נחשב חי, הוא אשם. הדין הזה, אני רק אסיים עכשיו את הדבר הזה, זה יש גם בהלכות מעקה. זאת אומרת, בהלכות מעקה כתוב שלא תשים דמים בביתך, והשאלה מה קורה בגגות שאין אליהם כל כך גישה. אז גם שם כתוב שאם באמת, כך כתוב בתשובות, שאם הייתה, באמת אתה חשבת שאף אחד לא ייגש לגג, אבל מישהו מצא דרך לגשת לגג ונפל, אז באמת אתה חייב. מדוע? כי צריך לדעת את הדרך. בדיוק. זהו. בעצם הנקודה העיקרית שאם הבנתי נכון, שנוגעת לנושא שלנו, זה הסברה הזאת שהשח מביא. זה עיקר. הסברה הזאת שהשח מביא, שבעצם מוטל על כל אדם לבחון את פסק הדין שהוא מקבל, ואם הוא לא עשה את זה, אז הוא
יש לו אשם תורם, ולכן הוא בעצם לא יכול לתבוע את, את הדיין. והשאלה, א', השאלה מה זה אומר. ברמה פרקטית, כשאני קורא את השח פה, אני לא יודע, הרב אמר שזה אמור להיות נגיש לכל בעל שכל ישר. גם אם אתה לא תלמיד חכם גדול, אבל השכל הישר שלך היה אמור להגיד את זה. אני לא לגמרי בטוח שלזה השח מתכוון פה. זאת אומרת, לפחות לפי מה שאני קורא, הכוונה היא שבתואב בדבר משנה, זה משהו שאתה יכול למצוא אותו פשוט. לא שכל הישר, אתה יכול לברר את זה מומחים. אבל למה אתה חושב שזה טעות? אז השח לא כותב כך. השח כותב בפירוש, הוא אומר... דבר גלוי לכל, הכוונה זה כתוב, זה דבר משנה. דבר ברור. דבר ברור, אבל למה שאתה חשוד שזה משהו פה לא בסדר? תבדוק. אתה צריך, קיבלת פסק דין, תבדוק, תשאל את המומחים, תגיד, זה נכון, זה הדין, זה לא נכון. אז על כל פסק דין צריך לבדוק. כן. עכשיו, אם זה תואב את דבר משנה, אז ברור שאם בדקת, היית מוצא את זה. אם זה תואב בשיקול הדעת, יכול שהיית מפספס. אבל אם זה תואב את דבר משנה, זה דבר ברור, אתה יכול למצוא את זה. למה אתה בשיקול הדעת? אם... לא, כי אתה עוד בשיקול הדעת, אז לא בטוח שאתה תמצא שזו טעות. אתה גם תברר, אתה תברר הכל. אבל בטעות זה דבר משנה אתה תמצא, כי זה דבר ברור, תבדוק במשנה. כן, לא משנה, לא משנה, הטקסטים שהם נחשבים טועים טעות בדבר משנה. כי זה לא טקסטים, זה גם מסורת, זה תודוס הרופא שהיא ביבנה. לא יודע, אולי. זה הלכה פסוקה למרות שהיא לא כתובה. לא בטוח, סוגיין דעלמא, סוגיין דעלמא שאני עכשיו טועה בשיקול הדעת, זה גם הלכה בשיקול, זה גם הלכה פסוקה. אבל זה הלכה פסוקה שלא התקבלה בתוך איזה שולחן ערוך כזה, או גמרא. אז שאין זה הלכה פסוקה, זה אבל דבר שכתוב, דבר שידוע וברור, אפשר לבדוק אותו. דבר שכולם עושים כך. אז למה שכולם עושים לסוגיין דעלמא? אוקיי, נו. זה... כל מי שמחזיק בפסק דין, הוא עכשיו לא צודק, צריך לבדוק, למה אתה, למה לתת... שאלת את ההבדל בין מה שאתה מציע לבין מה שהרב אמר? בין... אתה אומר שזה כללי יותר? לא, אני טענתי שהשכל הישר של כל אדם מאפשר לו לדעת שיש פה טעות. עכשיו, מיכל אומר לו, השכל הישר לא כלום. דנים אדם, אז הוא צריך לבדוק כל מה שדענו אותו. אם הוא לא בדק, יש לו אשם תורם. זה מה שהשכל אומר. ותואב בדבר משנה, כל הידיעות שיבדוק יוכל למצוא את התשובה. ותואב בשיקול הדעת, אז הידיעותות לא ימצאו את זה. אבל תואב בדבר משנה, כל הידיעות יכול למצוא את זה, פשוט שיבדוק את המקורות המחייבים, שיש להם מעמד של משנה, כן, של תואב בדבר משנה. זה נקודה אחת. נקודה שנייה לגבי... אתה אומר, אם אתה רואה בדבר משנה, זה יותר כזה אחריות של הדיין. לא. מה, הנידון, הבעל הדין צריך לבדוק את ה... בעל הדין צריך לבדוק הכל. בתואב בדבר משנה, הוא יכול גם למצוא את התשובה. אם הולכים לדיין שהוא מומחה והכל, והוא תראה לדבר משנה, אני חושב שצריך לתת לו... לא, גם הרמה אומרת שהוא פטור במצב כזה, כי הדין חוזר. אפילו דיין לא מומחה פטור. אפילו דיין לא מומחה פטור, כי הדין חוזר, אז הוא לא עשה כלום. זה נקודה אחת. נקודה שנייה לגבי טועה בשיקול הדעת, זה אני מעלה תהייה, זה פשוט כאן זה עלה, כי אני פעם חשבתי על העניין הזה, קצת בדקתי, מצאתי דוגמאות כאלה בפוסקים. הקריטריון שהגמרא מביאה זה כשסוגיין דעלמא הוא כמו הכיוון האחר. זאת אומרת, אתה פסקת שפלוני פטור, וסוגיין דעלמא כמובן מקובל לפסוק שבמצב כזה פלוני חייב. השאלה האם זאת ההגדרה של טועה בשיקול הדעת, או זאת אינדיקציה לזה שאתה טועה בשיקול הדעת. זאת אומרת, יש מקומות שבהם משתמע שזאת ההגדרה. אני לא יכול הרי לקבוע מי טועה בשיקול הדעת. שיקול הדעת זה שיקול הדעת, consideration, מה שהרב אמר קודם. אז הרב אומר, זה לא consideration, טועה בשיקול הדעת. כי מה זאת אומרת consideration? אם אני חושב אחרת, אז זה מה שאני חושב. וזה נקרא טועה בשיקול הדעת. אז לא טעיתי. כן, אז לא טעיתי, זה מה שאני חושב. וזו דעה אפשרית, אין פה משנה נגד זה, או כן, משהו סמכותי. אבל הוא יודע שהוא טעה, הוא אומר, השיקול דעת שביצעתי שם לא היה נכון. לא, זה כן, כתוצאה מזה, אז הרב אומר, שמה הכוונה? שאם שכנעו אותי בכל זאת שטעיתי, אז זה המשמעות של טועה בשיקול הדעת. כי אני עצמי הכרזתי עצמי כטועה בשיקול הדעת. מה שאני אומר זה שאני לא, גם בזה אני לא בטוח, אני פעם חשבתי ש... ויש לי דוגמאות לזה, אני אספתי פעם כמה דוגמאות לזה, שטועה בשיקול הדעת זה הכוונה כשאתה אומר דבר לא הגיוני. consideration, אתה אומר דבר לא הגיוני. עכשיו, רק מה? מה זאת אומרת? הוא תמיד יגיד שזה כן הגיוני. איך תקבע שזה לא הגיוני? הוא אומר שכן, ואתה אומר שלא. אז אתה יכול לקבוע עליו שהוא טועה בשיקול הדעת? יש דעות כאלה שזה שיקול הדעת. זאת מחלוקת. אני דיברתי לפי הדעות שזה... שזה יש פוסקים. יש מחלוקת מפורשת? מחלוקת מפורשת. חוות יאיר, כן, כותב את זה. חוות יאיר כותב שבימינו אין טעות בשיקול הדעת. לא יכולה להיות. מתי היה שייך שיהיה טעות בשיקול הדעת? כשלא היו ספרי הדפוס.
אז היו דברים שהתגבשו ככה בצורה של אבולוציה כזאת, פסקים שהתבשלו, אבל עדיין לא נודעו ברבים, זה הטעות בשיקול הדעת, בשלב הבישול. אבל ברגע שזה התגבש, זה נהיה עמד כל שיקול הדעת ומרחבות עיר מבשיל להיות טעות בדבר משנה. אבל בימינו שהכל מתפרסם תכף, אז אם אלא אין טעות בדבר, אין טעות בשיקול הדעת. אבל אז אין בכלל שיקול דעת. מה? על הכרעה לא, מתפרסמות דעות כאלה, מתפרסמות דעות כאלה, איך אני יודע מה ההכרעה? ההכרעה זה מה שעושים. לכן אומר רחבות יאיר, שמי שחושב שהוא יכול לחלוק על דעות שקיימות, אין שום בעיה, שיחלוק. הוא מדבר על מישהו שהוכיח אותו, כך זה אשר הוכחת אותי, שפסקתי כדברי השח, נגד הרימה, נגד השחל הרוך והרימה. איך פסקת כמו השח? אז הוא אומר, לא, אני יכול לפסוק, השח יכול היה לפסוק נגד הרימה, מכיוון שהוא פטרה ורב גוברי, ואני יכול לפסוק כמו השח, הוא נגד השח, רשותי לפסוק נגד השח. מתי זה טעות בדבר מתי? שלא ידעתי את ההלכה. זה מה שאומר חבות יאיר. אז הוא אומר, לא ידעתי בימינו, אם זה טעות בשיקול הדעת, לא שייך, כי הכל מתפרסם. אז לכן, אז או שאין הכרעה, כמו שאומר, או שיש דעות כאלה וכאלה ואין הכרעה, ואם יש הכרעה, הכרעה מתפרסמת. מתי זה היה שייך? שההכרעה קיימת ועוד לא התפרסמה. אוקיי, אז יש באמת מקומות שבהם טעות בשיקול הדעת, הכוונה פשוט טעות שלא... אמרת משהו לא הגיוני. זה נקרא טעות בשיקול הדעת. רק האינדיקציה, הגמרא אומרת סוגי אנדלמה, טענה שסוגי אנדלמה זה אינדיקציה. זאת אומרת, איך אני יכול לקבוע שזה לא הגיוני? הוא אומר, זה כן הגיוני. מי קובע מה זה הגיוני, מה זה לא הגיוני? ואם סוגי אנדלמה הולך כמוהם, זו טענה מספיקה כדי לקבוע שמה שאמרת הוא לא הגיוני. אם לא, אז יש לנו ויכוח, אבל אין דרך להכריע ולקבוע. ובלי זה חוסר היגיון פשוט היה סוג של טעות בדבר משנה, רק לא מול גוף מידע, אלא כי חשבת לא טוב. לא, לא היה טעות בכלל. אם אתה טועה במשהו שברור לכל מי שחשב על זה יותר מדקה, שלא אמורים לחשוב ככה, מבחינת חומרת הטעות, זה חומרה כמו של בדבר משנה. אם רק מה שנכתב הוא מחייב, מה שנקבע הוא מחייב, היגיון, לי יש היגיון אחר. אז רק מה שנכתב. וכל מה שעולה בשיקול דעתי, גם אם כולם חושבים שאני שותה גמור, זה שיקול דעתי. אז אל תלך אליי לאבא, אבל זה שיקול דעתי, אתה לא יכול לקבוע לגביי שזו טעות, לולי הגמרא. אבל הגמרא אומרת לא, גם אם טעות בשיקול הדעת, לא נגד מקור מוסמך שכבר קבע שאתה טועה, גם דבר כזה נקרא טעות. איך תקבע את זה? הרי השאלה איך תקבע את זה היא שאלה בעייתית. איך נקבע? הוא חושב כך, חושב כך, רובם חושבים כך. אז מה? לפעמים הרוב טועים גם. זאת אומרת, זה שהרוב חושב. אז מה אומרת בכל זאת? כיוון שסוגי אנדאלמה הולך כמו האידך גיסה, אז זה אינדיקציה מספיקה כדי לקבוע שמה שאתה אומר הוא טעות. למרות שזה רק בשיקול הדעת, ולא בדבר משנה. ואז יוצא שסוגי אנדאלמה, הטענה שככה העולם נוהג לפסוק, זה רק אינדיקציה לזה שטעית בשיקול הדעת. זאת לא הגדרה של טעות בשיקול הדעת. יש כאלה שאומרים שזאת ההגדרה. ההגדרה היא שאתה הולך נגד מה שהתקבל. לפסוק, למרות שלא נכתב ככה בפורט בשולחן ערוך, אבל כך התקבל לפסוק. אז זה טעות בשיקול הדעת. יש כאלה שאומרים, לא, אם התקבל לפסוק, זה אינדיקציה מספיקה כדי לקבוע שמה שאתה אומר זה שטות. אבל אם תקבל ככה לפסוק, זה כבר לא בדבר משנה? לא, התקבל הכוונה נוהגים, זה לא עלה על ספר מוסמך. זה לא עלה על מקור שהוא יכול לעלות על ספר, אבל לא על ספר מוסכם. הרבה דברים עולים על ספר. נגיד, יש דברים שנחשבים, יש כאלה שאומרים ששולחן ערוך זה גם טועה בדבר משנה, כי זה כבר התקבל. לא בטוח, אבל ככה יש כאלה שאומרים. אז בסדר, בשולחן ערוך זה נכנס, אז בסדר. מה שלא נכנס בשולחן ערוך, אבל כל בתי הדין כך פוסקים. אז לא כתוב בשולחן ערוך. אז אם אני לומד מזה, מה מוטל על הדיין כשהוא בא לדון? האם מוטל עליו לקחת את הסיכון הזה, או של לחשוב בעצמו? כי לכאורה, יגיד הזהיר מדי, הוא יגיד, טוב, אז אני לא רוצה להסתכן להגיע למצבים שבהם אני טועה. אז אני רק אחפש דברים שהם דבר משנה. אני אחפש עמדות מוצקות. וכשלא תהיה עמדה מוצקת, מה תעשה? גם שבעל תעשה יכול להיות טעות. אתה לא יכול לא לטעות, אתה לא יכול להבטיח לעצמך שלא תטעה. גם אם לא הוצאת את הממון, תהיית. אז אני שואל, האם יש... כי אם סוגי אנדלמה אומר שצריך להוציא את הממון למצב כזה, אז תהיית. אני שואל, האם השיטה הזאת אומרת בעצם במפורש, מוטל עליך לחפש בעצמך את... אין מצא אחר, לא צריך להגיד כלום. כי אין לך אופציה לא לחפש. גם להשאיר את הממון בחזקתו זאת הכרעה. ואם אתה טעית שם, אז אתה תשלם בנסיבות שצריך לשלם. אתה לא משלם רק כשאתה מוציא. אתה משלם רק כשאתה מחזיק. אבל כשאמרת את העניין של רוב בתי הדין פוסקים ככה, זה אומר שתקדימים ומחייבים? אז זה כמו בתי משפט?
אני חושב שבמקום שבו השאלה מתעוררת, זאת אומרת, אומרים עליך, תשמע, זאת לא עמדה לגיטימית, זה פשוט לא הגיוני. במקום כזה... זה לא הגיוני. לא הגיוני, אתה מדבר שטויות. לא, אתה מדבר שטויות. ככה לא חושבים. זה לא הגיוני. למה? כולם חשבו אחרת? כן, לא כי כולם חשבו אחרת, כי זה לא הגיוני. זה הגיוני נקודה. אני אומר, זה שכולם חשבו אחרת, זה טיעון לטובתי כשאני אומר שמה שאתה אומר הוא שטויות. לא שזה שכולם חשבו אחרת זה בעצמו מחייב, זה בעצמו הופך אותך לטועה. אלא כאשר אני טוען שאתה מדבר שטויות, אז אפשר ללכת למה שכולם אומרים. לא תמיד מי שהולך נגד כולם, הוא טועה. אלא במקום שאתה אומר שהוא טועה, אז זה שהוא הולך נגד כולם זה אינדיקציה. אבל דפקטו זה מחייב אותך ללכת לפי כולם. לא. כי אם אנשים יודו שגם אם הלכת נגד כולם, אבל זה make sense, זאת אומרת, יש היגיון גם בכיוון הזה. מי יודע? אותם כולם? כן, גם הכולם יודעו. מה הבעיה? יכולים להגיד שזה נראה לנו הגיוני, אבל מה שאתה אומר הוא לא מופרך. זאת אומרת, זה לא שטות. אז זה לא משנה שהלכת נגד כולם. כי זה לא שטות, רק במקום ש... בדרך כלל האנשים יודו בזה רק אחרי איזשהו מרחק של איזה כמה שנים או דור. אנשים ישרים, אז הם יגידו, תשמע, יש היגיון מסוים במה שאתה אומר, אני חושב שאתה טועה. יש היגיון מסוים, אני לא יכול להגיד שמה שאתה אומר הוא מופרך. עכשיו, אם כולם אומרים אותו דבר, זה עדיין לא אומר שזה מופרך. אבל הרבה פעמים רואים אצל פוסקים, יש לפעמים פוסקים חולקים על פוסק אחר, ויש לפעמים שהוא מדבר שטויות. כשאומרים שהוא מדבר שטויות, זה לא בגלל כמה אנשים חולקים עליו. זה שהרבה אנשים חולקים עליו זה אינדיקציה. אבל זה לא קובע. יכול להיות בן אדם שלא מדבר שטויות, למרות שכל העולם נגדו. זה יכול לקרות. כל העולם יודע שיש משהו בדבריו, למרות שאנחנו בסופו של דבר לא נוטים לחשוב כמוהו. אז אני אומר שבמקום שבו טוענים שאתם, זה הבדל בין טעות לגיטימית וטעות לא לגיטימית. זאת אומרת, בסופו, כשאתה מדבר שטויות, פרושל דבר, זה לא טעות בתחום הלגיטימי. אפשר לחשוב כך, אפשר לחשוב כך, אנחנו נוטים לשם. טווח הזמן שמאפשר להוציא לפועל את זה הוא, נגיד, במדע, אז הרגע הזה בגיאולוגיה שבו מצאו את אותה חיפושית אחת באוסטרליה, שאין לה כנפיים ולא יכולה לזוז, ומצאו חיפושית זהה בניו זילנד, ואז היה את זה שאמר, טוב, אז יש לנו עכשיו את תורת הלוחות במקום את התורה הקודמת, ואז התשובה של כל הממסד המדעי, לפחות באותם שנים, זה היה חיפושיות לא מזיזות יבשות. עכשיו, לקח זמן, לאוחר יותר, זה הכל התהפך, והוא הצודק, וכולם הטועים, ואוקיי. אבל כדי להוציא לפועל את זה, כדי להוציא לפועל את זה, אי אפשר, כי זה ייקח כמה שנים. זאת בעיה טכנית. במצב כזה, שבו עדיין לא ברור שאתה מדבר שטויות, אז באמת לא תחשב, טועה בשיקול הדעת, זה יכול להשתנות. ואחרי כמה זמן שכבר יתגבש הקונצנזוס הזה, ויהיה ברור שאתה מדבר שטויות, אז אתה כן תחשב טועה. זה לא חייב להיות ש... אז שוב חזרנו להגדרה של שכל ישר ושל שטויות. האמת היא ש... לא, זה לא הישר של הפוסקים, אבל אני לא מניח שכל אידיוט יכול להגיד את זה. זה שאלה אחרת. זה שאלה אחרת. לגבי אידיוטות אני טוען שהשח מתכוון לומר שאל תפעילו את השכל הישר, אין לכם שכל ישר, השכל שלכם הוא עקום. אבל אם הדבר הזה כתוב במשנה, אתם יכולים לבדוק, לשאול אנשים ולמצוא את זה איכשהו. אבל בין פוסקים, הרי כשאנחנו מדברים על רוב דעות וטועה בשיקול הדעת, אנחנו עושים סקר בין פוסקים, לא בין כל האנשים. בין הפוסקים אף אחד כמעט לא מדבר שטויות. יש עמדות כאלה, יש עמדות כאלה. עכשיו, במקום שיש לפעמים, יכול להיות מצב שגם פוסק מדבר שטויות. יכול לקרות. איך נדע את זה? אז אם כולם הולכים נגדו, ואנחנו ברור לנו שהוא מדבר שטויות, אז זה טועה בשיקול הדעת. זאת השאלה, באמת, אם כולם הולכים נגדו, אינני יודע. ההבדל הזה הוא מעניין. אני רוצה רק להגיד דבר נוסף שהשח כותב. שני דברים בעצם שהם קשורים אחד לשני. דיין שפסק בתיקו וחייב, כן, יש שאלה בגמרא, נניח אם יש שינוי בצרורות לרבי הנזק או לא, בהמה שבעתה אבן ושברה חלון. אז השאלה אם כל צרורות משלם חצי נזק תמיד וכל שינוי משלם חצי נזק, השאלה אם יש כפל מבצעים או לא, שכאשר בהמה בעתה בכוונה באבן ושברה חלון, האם יש, האם משלמים רבע, חצי מהחצי, או פחות מחצי, אף פעם לא משלמים. יש תיקו, זה תיקו בגמרא. מה קורה אם הדיין אמר, לי נראה לשלם חצי נזק. טוב. השאלה אם הוא טועה בדבר משנה, אז יש פוסקים שאמרו, אני חושב שהוא נחשב טועה בדבר משנה. אומר השם, מה? אני לא יודע. כי הגמרא אמרה תיקו. הגמרא אמרה תיקו. בסדר, כמו שאמרה קודם בצדק, גם זה הכרעה. מה? תגיד, אל תשלם. לא, תיקו זאת הכרעה. תיקו בתפיסה הזאת היא הכרעה. תיקו, מהבעיה, תעמוד, אתה לא יכול לפתור אותה. כלומר, היא לא ניתנה בידך לפתרון. פוסקים לא הכריעו תיקו? מה פתאום? עכשיו, אז היה דיין אחד שפסק בתיקו, אז יש שיטות ראשונים שאומרים שהוא נחשב טועה בדבר משנה.
ולכן מה הדין? הוא צריך לשלם, או תראה, הדין חוזר, בכל אופן הדין חוזר, לקבל לשלם שאלה אחרת, אבל הדין חוזר. אומר השח לא נכון, כאן אומר השח דבר מהפכני, והדבר המהפכני שאומר השח קשור לעוד דבר שאומר השח. השח אומר שלדעת הרמב״ם, ולדעת כך מסביר הראש בעריכות בפרק ראשון של מסכת בבא קמא, מועילה תפיסה בתיקו. כלומר, מה קורה עם האדם, עם התובע, תפס חצי נזק? מועילה תפיסה בתיקו. אומר השח, אין לי שום ספק בעולם שאיפה שמועילה תפיסה, דיין שדן כך, לא יהפכו את הדין שלו. עכשיו, השח אומר את זה בחושן משפט בסימן קפה, ובספר תקפו כהן הוא מסביר את הדבר הזה יותר. והוא אומר, מה זה בעצם תפיסה? מה הרעיון של תפיסה? תפיסה שאדם תופס הוא דן דין. רק הוא דן דין לעצמו. אז כמו שכותב הרמב״ם, אם בית דין רואה שכהוגן דן, אין סותרים את דינו. אז אומר השח, מה פירוש? מתי סותרים את דינו? שאדם שדן לעצמו, כאילו לוקחים כל אדם שתפס. מה אני אומר? כאילו הוא ישב בדין ודן. אם הוא היה דיין, האם היית סותר את דינו או לא? עכשיו, אם הוא טועה בדבר משנה, אז מה היית עושה? סותר את דינו. אז אומר השח, מה יהיה הדין אם אדם תפס? יש פוסקים שסוברים שכדין תפס, אבל רוב הפוסקים פוסקים שלא כדין תפס. אז מה השכל הפשוט אומר? ברגע שתפסת, מה אתה צריך לעשות? קודם כל, להחזיר. תפסת, אז אתה מעשה בלתי חוקי. קודם כל, תחזיר. עכשיו, כאשר אתה מחזיר, ועכשיו אתה תובע, מקצת פוסקים סופקים, סוברים כמוך, סוג ידי אלמה הולכת נגדך, אז ברור שלא תקבל כלום, נכון? אומר השח, לא נכון. אתה תפסת, אתה דנת דין. האם אפשר לסתור את הדין שאתה דנת? אי אפשר לסתור את הדין שאתה דנת. מדוע? כי בשיקול הדעת אי אפשר לפסוק את הדין. אז מועילה תפיסה. זאת אומרת שהקשר בין תפיסה לבין קיימות אפשרית של דין הוא קשר מאוד חזק. לכן, אומר השח, אני שוב חוזר לשלט התיקו, הדיין שפסק בתיקו לטובת התובע, להוציא ממון בתיקו, הרי בתפיסה אדם שתפס בתיקו, כתוב ברמב״ם שאם תפס לא מוציא ממנו, מה זה אומר? שאם פסקו כמו התיקו, זה פסק אפשרי. כי אם הגמרא אומרת תיקו, זאת אומרת שאפשר לפסוק, אז פסק ההלכה של הגמרא, שאפשר לפסוק כך ואפשר לפסוק כך. אז ודאי מה? זה עבד כמרבד. זה לא ממש. זה לא יודע, עבד כמרבד זה שאתה רשאי לפסוק. תיקו זה אומר שהפסק קיים, לא שאתה רשאי. אתה ודאי לא רשאי לפסוק. בתיקו ההלכה היא, כך כותב הריף והרמב״ם, שההלכה היא שמשלם רבע, בדיוק. אתה צריך לשלם, ההלכה היא שזה רבע. רק אם פסקת כבר חצי, אז זה לא חשוב. מצאנו אתמול בשיעור בכתובות, אסמכתא גדולה לדברי השח. יש מחלוקת לגבי אדם שמת והשאיר אחריו חובות. כלומר, הוא חייב לאנשים כסף. אבל השאיר אחריו גם המון כסף, אלא שהכסף הזה הוא כולו במזומנים, והכסף שהוא במזומנים לא משתעבד לבעל החוב, רק קרקעות משתעבדות לבעל החוב. אני מדבר כרגע מדינה דגמרה, לא בדין של הגאונים. מדינה דגמרה, רק קרקעות משתעבדות לבעל החוב. זאת אומרת, אדם שלווה כסף לפני מותו מ-20 אנשים, הפקיד את כל הכספים שהוא לווה בחשבון בנק ומת, מי נהנה מזה? היורשים שלו. אז עכשיו נחלקו רבי טרפון ורבי עקיבא במשנה, מה קורה אם הכסף הזה לא נמצא בביתם של היתומים, אלא זה משהו שנמצא בשדה, בסמטה וכן הלאה, הלכו בעלי החוב ותפסו. האם התפיסה מועילה או לא מועילה? זאת השאלה. לפי דעת רבי עקיבא אין מרחמים בדין והתפיסה לא מועילה, לפי רבי טרפון התפיסה מועילה. אומרת הגמרא שיש ויכוח בין רבי יוחנן וריש לקיש, כאשר מישהו תפס בדיעבד, כאשר מישהו תפס, האם התפיסה היא בסדר או לא, כרבי טרפון. אומרת הגמרא, איך זה יכול להיות? הרי הלכה ידוע שלך כרבי עקיבא מחברו, אז אם ההלכה כרבי עקיבא מחברו, אז התפיסה לא מועילה. אומרת הגמרא, לא, אומרת כמה תירוצים, ובסוף אומרת הגמרא,
זה לא שהלכה כרבי עקיבא מחברו. יש יותר נטייה לפסוק כרבי עקיבא מחברו. יותר מתאים, יותר נראה לפסוק כרבי עקיבא מחברו. אז לכן, מה יותר נראה לפסוק? עכשיו תראו שזה מסתבך קצת. יותר נראה לפסוק שתפיסה לא מועילה. אבל אם אדם תפס, אז התפיסה שלו מועילה. ממשיכה הגמרא ואומרת שהיו האנשים של בי נסיעה, העבדים של צאצאיו של רבי. בעצם זה, בי נסיעה זה הלל השני. הם תפסו מטלטלים של אדם שהיה חייב כסף ומת, הם תפסו כרבי טרפון. אז כתוב שם שלושה מגדולי הדיינים של ארץ ישראל, פסקו שזה בסדר, שפיר, תפסתם בסדר. אמר להם רבי אבא, בגלל שזה בית נסיעה, אתם מחניפים להם, הרי הלכה כרבי עקיבא. אז כריש לקיש פסק שהלכה כרבי עקיבא. אומר תוספות, רגע, ואם תאמר שלא, שמתין איתמר, שזה רק, תסוק הדעה השנייה, שלפי דעת, שבאמת רק נראים דברי רבי עקיבא יותר, וזה לא הלכה פסוקה, אז גם אז הנטייה היא לפסוק כרבי עקיבא, שלא מועילה התפיסה. אז לכתחילה, איך בן אדם צריך להתנהג? לא לתפוס, כי מתאים לכתחילה, מתאים יותר דברי רבי עקיבא. אז איך בן אדם צריך להתנהג? בן אדם הגון, איך הוא צריך להתנהג? אדם הלווה כסף. הוא אוכל את הלב, מכיוון שמה קורה עם הכסף שלו? מבוזבז עכשיו על ידי היורשים של החבר שלו. אז עכשיו, האם הוא יכול לתפוס את החוב שלו? מתאים לו, רבי עקיבא אומר שלא, ומתאים הדברים כדברי רבי עקיבא, אז על פי היושר הוא לא יכול לקחת. אז אומר תוספות, איך האמוראים אמרו להם, תפסתם בסדר, הרי אסור היה להם לתפוס. אומר התוספות דבר מדהים, אחרי שהם תפסו, אז שפיר הם תפסו. לפני, אם הם היו באים להתייעץ לפני התפיסה, מה היו אומרים להם? אל תתפסו. אבל אחרי שהם תפסו, אז אפשר לומר שפיר תפסתם. איך זה יכול להיות? רק אם נאמר שבאמת תפיסה היא כמו פסק דין. זאת אומרת שברגע שתפסת, פסקת כרבי טרפון. האם הפסק כרבי טרפון יכול להיות? כן. מדוע? כי לא כתוב הלכה כרבי עקיבא, אלא מתאים הדברים כרבי עקיבא. אז פסק הלכה כרבי טרפון יכול להיות. אז אחרי שתפסת, יצרת מצב חדש, לא של חזקות או משהו כזה, כאילו יצרת פסק דין, ועכשיו מה קורה? ומעכשיו, אז בסדר, זהו, מה שפסקת, פסקת. עכשיו, אם אני מסתכל על ההלכות כשאלה אובייקטיבית הגיונית, מהי ההלכה? האם ההלכה היא שאפשר לתפוס או שאי אפשר לתפוס? זאת אומרת, מה הנקודה? חוב לא מובטח שנמצא בידי יורשיו של הלווה, ועכשיו השאלה היא מה נכון לעשות? איך יכול להיות שהנכון ישתנה לגמרי? ישתנה בהיבט שלכתחילה, בהיבט שכבר שפיר תפסתם, אין לכם חובה מוסרית להחזיר. זה מה שאתה מתכוון. אחרי שתפסתם, אין לכם שום חובה מוסרית להחזיר. זאת אומרת שבאמת תפיסת האמת שלנו, מהי האמת, משתנה בין לפני שתפסת לאחרי שתפסת. לפני שתפסת, מה הייתה האמת? אל תתפוס. לא רק בחוי שמשפט, במוסר. אל תתפוס, מתאים הדברים כדברי רבי עקיבא. אחרי שתפסת, אם אתה צדיק, האם לא, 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 לא שאנחנו נוציא, אנחנו לא נוציא מידך, אבל לומר שפיר תפסתם, זאת אומרת, אל תיקח ללב. אז הפירוש באמת אתה לא צריך לקחת ללב אחרי שתפסת. אז המעשה שהיה בחטא מתחילתו, אחרי שהוא נעשה מה הוא נהיה? קשה. קשה. אני חושב תוך כדי מה שהרב דיבר, אם אני תופס את, אם אני מבין את התפיסה כפסיקת דין, אז אפשר לבוא בשני סוגי טענות אל התופס. א', תחזיר כי לא תפסת כהוגן. ב', אתה אומר לי, לא, זה כמו טועה בשיקול הדעת, ולכן הדין קיים. כי זה מתאים, נתמר. כן, הדין קיים. אבל גם אם הדין קיים, הרי יש אחריות על הדיין. אז שישלם בתור דיין. אז שלא יחזיר את מה שהוא תפס, אלא שישלם בתור דיין. אז אני טענתי שהדיין פה לא מודה שהוא טועה. הדיין אומר, אני עשיתי כדין. אני חושב שבאמת זה לא מוסר, שמה שאמר רבי עקיבא זה לא בסדר. אתה מרשה לאדם לאכול את לא שלו וכל זה ולסמוך, זה לא יכול להיות. אז אתם פוסקים כרבי עקיבא, בבקשה, זכותכם.
אבל זה לא הלכה פסוקה, זה מתין. אני פוסק רבי טרפון, ואני לא רוצה... אבל השאלה שהציבור לא אומר לו, תדע לך, מתאים הדברים כדברי רבי עקיבא, אתה רוצה לצאת ידי שמיים, תחזירו. הוא אומר, אתם לא צריכים לחוף כלום. שפיר עשיתם וזה בסדר. ואף על פי שאתם אידיוטות גמורים, זה העבדים של בי נשיאה שעשו את הדבר הזה. כי הם לא מהמערכת, אז הם לא מחויבים לכללים שצריך לפסוק כרבי עקיבא, לעומת הדעת שהם אין למערכת שלך. חלק, הם יהודים. הם יהודים. אם הם לא נמצאים... אתה גזלת ואתה אידיוט, אתה לא מחויב ללא תגזול, מה זאת אומרת? לא, לכללי הפסיקה הם מחויב. לכללי הפסיקה קובעים את לא תגזול, מה זאת אומרת? למה? אם יש לך שתי דעות לגיטימיות, רק הדיין שהוא במערכת הוא מחויב לו. אבל הציבור לא מחויב למערכת הזאת. אני רק אומר שאתה רואה מפה שברור לחלוטין שאם אתה שואל, יש אמת הלכתית אחת, אז מהי התשובה? אז זהו, שאין אמת. מתי אתה שואל? אני אענה לך, מתי שאלת? לפני התפיסה או אחרי התפיסה? כן, לפני התפיסה הייתה אמת הלכתית אחת. אחרי התפיסה יש שתיים. אני מסתכל את זה בתור שתי שאלות שונות, האם לתפוס או האם להחזיר את מה שתפסתי, שזה שתי שאלות שונות. אבל הוא לא אומר מדין חזוק, זה לא בגלל שיש פה חזקה או משהו, לא בגלל שעכשיו זה מוצאים את חברו עליו הראיה או משהו כזה, זה משהו אחר. עוד שיכול להיות שזה בגלל זה. זה לא מה שאומר התוספות, זאת אומרת, זה לא... זאת שאלה שדנים כל האחרונים בבבא מציעא, שם בתקפו קורא. אני לא חושב שזה... אצל התוספות לאורך כל הדרך זה שאלה על הדבר הזה. יש לחפץ הזה דין שצריך להחליט האם יש דין אחד או לא? כן. ואז מה הרב אומר? שאין דין אחד מוחלט כל הזמן? לא. אני טוען שהדין הוא... לכן אני אומר שמצד אחד השח אמר שהדין הוא ברור, הדין הפסוק הוא ברור. והדין הלא נפסק שמתין. עכשיו, לפי ריש לקיש זה דין ברור. זה לא ברור אם הדין ברור. לפי ריש לקיש, ריש לקיש אומר שהלכה כרבי עקיבא. אז מי שתפס הוא טעה בדבר משנה, ולכן הוא צריך להחזיר. לפי רבי יוחנן, זה לא הלכה כרבי עקיבא, אלא מתין איתמר כרבי עקיבא. אז לפי זה, מי שלא תפס, לא צריך להחזיר. ולא רק זה שלא צריך להחזיר, אלא אומרים לו, מי שתפס לא צריך. גם לפני יום כיפור אתה לא צריך להחזיר. מי שתפס לא צריך להחזיר. מי שתפס לא צריך להחזיר. כמו טועה בשיקול הדעת. כן, אז... לא, זה לא טועה בשיקול הדעת. הוא החליט כמו אלה שיש הרוב מתאים לצורה אחת. וטועה בשיקול הדעת שלא מודה, אז הוא לא, מבחינתו הוא לא טעה בשיקול הדעת. אבל הקטגוריה היא טועה בשיקול הדעת. מה שמכנים אותו טועה בשיקול הדעת, זה לא מוסכם עליו. לכן זה לא משנה. זה שם מבלבל, כי הוא אף פעם לא מסכים שהוא טעה בשיקול הדעת. לא, כשהוא יסכים, אז יקרה טועה בשיקול הדעת. זה מה שהרב אמר קודם. הוא לא מתעסק עם זה, לא למדן. אבל הוא לא מתחרט על מה שהוא עשה באף שלה. לא. הוא לא חושב שהוא עשה משהו רע. אני לא יודע, באמת, אומרים לו, תשמע, רבי עקיבא חולק. אם הדיינים היו אומרים לו, תשמע, אתה עשית דבר שרבי עקיבא חולק, אולי בנשיאה יורים, לא יפה לנו לריב עם רבי עקיבא ונחזיר. כן, בנשיאה ככה הם יגיבו. יכול להיות. אז, אבל הנקודה היא, הם טענו שזה לא חתמת. הנקודה היא שמה שהם אמרו, שפיר תפס, זה לא היה חנופה. מה שאמר להם רבי עקיבא, מה שאמר להם רבי אבא שזה חנופה, הרי יש דעת ריש לקיש שאומר שזה טעות בדבר משנה. למה לא פסקתם כריש לקיש? אבל לפי דעתו של רבי יוחנן, אז זה בסדר גמור. זה מאוד מעניין. אני לא יודע אם אפשר לצאת מהסיבוך הזה בצורה הגיונית חותכת. נגיד, גם באיסור ועתר, אם נגיד אחד בעל פוסק, אומר לו, תפסוק לי קשור. מצוין. הוא לא רוצה להגיד לו, אומר לו, אני לא רוצה להגיד לך, ותשאל רב אחר. כן. למה? כי אם הוא יגיד לו, יגיד לו, אז אסור. אבל אם הוא שאל רב אחר, הוא יתיר לעצמו. אז הוא רק לא יכול להגיד לו, אז הוא מפנה אותו למישהו אחר. כי הוא עצמו לא חושב שהאחר טועה בדבר משנה. אלא הוא חושב שהאחר טועה בשיקול הדעת. לא, לפי דעתו הוא טועה, האחר. כן, בשיקול הדעת. כי אם הוא היה חושב שהשני טועה בדבר משנה, אז הוא לא היה אמור גם להפנות את השני לאחר. אז הוא טועה בדבר משנה, אתה אומר, מפנות אותו לטעות. אז לכן זה פה רק... יש הבדל. יש עוד נקודה אחת, אבל זה נשאיר, אני צריך ללכת עם זה. טוב, האמת שאני חשבתי קצת להתחיל מפה, אני לא יודע אם כדאי להתחיל עכשיו. הרב בעצם העביר את העתיק את השאלה ליחס בין ההדיעות לבין דעות הלכתיות. אני חושב שגם בשח בתקפו כהן וגם הראש בסנהדרין, יש ראש ארוך שבעצם ממנו מתחיל כל העניין הזה, בפרק אחד דיני ממונות שם, מדברים יותר על פוסקים, לא על הדיעותות. אבל לגבי פוסקים הם באמת אומרים את העיקרון הזה. לכן אני מאסס כל הזמן האם באמת אפשר ליישם את זה אפילו על אדיוטות. אז אולי אדיוט שפוסק לעצמו זה כמו פוסק. כי זה כל הדין של אדם עושה דין לעצמו.
אבל באופן כללי שפוסקים דין, אז לגבי פוסקים ודאי יש את הדברים האלה. השח למשל בתקפו כהן, שעוקבים אחרי תקפו כהן, נגיד במקביל לקונטס הספקות. אז פעם, לא כתבתי את זה לצערי, אבל פעם חשבתי שצריך לכתוב על זה, באופן מאוד סיסטמטי רואים הבדל בין שני החיבורים האלה. הם שואלים את אותן שאלות, יש שם שלוש שאלות עיקריות בעצם שעליהם הם מתעסקים, ובאופן מאוד מאוד עקבי, השח כל הזמן הולך לכיוון האוטונומי יותר. זאת אומרת שהכל תלוי בדיין של אותו זמן. וגם של האדם בעצמו, וגם דין בעצמו. זהו, זה, הרב הביא את זה לאדם עצמו. אני מדבר כרגע על בין הפוסקים או בין דיינים. אני אתן רק דוגמה אחת. רגע, לעומת השיטה השנייה ש... לעומת הקונטה הספקות שהולך יותר... שזה ספקות, שהספקות הן ספקות. כן. שעומדות כאילו כדבר... כן, הוא מדבר על זה במונחים של דיני ספקות, לא במונחים של מה אני אעשה. אני לא מנדה אמר פה, אני צריך רק להחליט, זה גם מחשב יכול היה לעשות את זה. ואז הספקות האלה הן ספקות שמתרחשות במרחב, המתרחשות האלה, הספקות האלה, אבל לפי השיטה הזאת, הן קיימות במרחב שבו עקרונית השאיפה להגיע לאמת מוחלטת, רק ששם יש איזשהו מין חוסר. הנקודה היא בדיוק כמו שתנו בטייקו, שספק זאת הכרעה. אז ברגע שהפוסקים הסתפקו, יש פה הכרעה. אתה כדיין, אתה הרי לא מתיימר. זה השח. לא, זה קוטס הספקות. שהספק הוא הכרעה. בגלל שאין, בגלל שלא הוגדר משהו מלא, אז עכשיו הגיע הזמן להכריע. לא, יש פוסקים כאלה ופוסקים כאלה, אז יש הכרעה שיש ספק. אם אתה תבוא ותאמר, יש מחלוקת הרשב"א והרמב"ן. אתה תאמר, אני כמו הרשב"א, אני יכול לחלוק על הרשב"א, אז יקחו אותי, אשפזו אותך. אבל אתה לא טוען אני כמו הרשב"א או אני כמו הרמב"ן, אני לא בסדר גודל. אתה פועל בדיני ספקות ביניהם. מה? אתה פועל מתוך דיני ספקות כשיש מחלוקת. זה הדעה שקוטס הספקות. והשח אומר, בלי להיות כמו הרשב"א או הרמב"ן, מוטל עליך. ולכן אני חושב שאתה מדובר על פוסקים רק. זאת אומרת, הנקודה היא, מה זה חשוב? לעומת הרשב"א והרמב"ן, מה אני? בוא נניח, אני פוסק הכי מפורסם בדור הזה. בדורו זה הראש, זה התזה הבסיסית של הראש. נכון. אבל זה לא אידיוט. לא, אני חושב שאני לגבי הכסף שלי. לא, זהו, זה אדם עושה דין לעצמו. אני אפתח בדורו. זה אדם עושה דין לעצמו, אמרתי. אדם עושה דין לעצמו. אז אני טענתי שזה פירוש השח. השח פה, שהוא אומר, אני הייתי צריך, תואב את דבר משנה, יש לי אשם תורם, רשלנות תורמת, זאת הסיבה. ושלגביך אתה דיין. נכון. כן, אני אומר, בעצם בבסיס, הדיון הזה מדבר על דיינים, לא על אדיוטות. רק יש כלל כזה שכשאדיוט עוסק בכסף של עצמו, הוא נחשב כמו דיין. אתן רק דוגמה אחת, מהקוטס, מתקפו כהן, השח מדבר שם על ספק, ספק הדרבבטה. מחלוקת הרשב"א והרמב"ן, כמו שהזכיר קודם, אוקיי? עכשיו השאלה, אומר הרשב"א, אומר השח, כן. השאלה איך אפשר לתפוס בדבר כזה, הרי זו תפיסה אחרי שנולד הספק. הכלל הוא תוספות בתחילה ברבטרה אומר שלא מועילה תפיסה אחרי שנולד הספק. כי ברגע שנולד הספק זה הרגע הקובע כדי לקבוע מי הוא המוחזק. אם אתה תופס אחרי לידת הספק, אז אתה בעצם מנסה לקבוע מוחזקות בשלב מאוחר. עכשיו כבר מתנהל הדיון, עכשיו כבר אין. המוחזקות נקבעת ברגע לידת הספק. אז אומר השח, אז איך אפשר לתפוס בספק הדרבטרה? אז אומר השח, בתקפו כהן, שלא נכון, רגע לידת הספק זה הרגע שבו אנחנו מגיעים לבית דין של היום. יש מחלוקת רשב"א ורמב"ן. אז אין, לכאורה לפי קונטס הספקות, אנחנו עכשיו בעולם של דיני ספקות, אנחנו לא עולם שעוסק בשאלה האמיתית, בשאלה המהותית. השאלה הזאת נגמרה, יש מחלוקת רשב"א ורמב"ן. עכשיו אני רק צריך לדעת מה עושים בדיני ספקות כשיש מחלוקת. ולכן אי אפשר לתפוס. לפי התפיסה של קונטס הספקות, אי אפשר לתפוס בספק הדרבטה. השח טוען שאפשר. מישהו מביא את זה בשם גאונים. אבל השח טוען שאפשר. למה אפשר? הוא טוען כי זו תפיסה לפני שנולד הספק. כי הספק נולד לא מתי שהרשב"א והרמב"ן נחלקו במאה ה-13. הספק נולד עכשיו, במאה ה-21, כשהדבר בא לפני בית דין. ולמה? כי ההנחה הפשוטה שלו שהדיין עכשיו יכול להחליט כמו הרשב"א ויכול להחליט כמו הרמב"ן. אז הוא עצמו, אם הוא לא מחליט, אם יש לו עמדה משלו, אז אין מה לדבר, אז הוא יפסוק מה שהוא חושב וגמרנו. זה לא משנה שמחלוקת רשב"א ורמב"ן. אבל אם הוא מסתפק, ולכן בעצם אנחנו נמצאים בעולם הספקות, מהו רגע לידת הספק? עכשיו, מתי שהוא החליט להסתפק, לא מתי שהרשב"א והרמב"ן החליטו לחלוק. אז כיוון שכך, אם בן אדם תפס רגע קודם, זו תפיסה לפני שנולד הספק, לא אחרי שנולד הספק. ואת ההנחה של השח, לכל אורך תקפו כהן, ההנחה של השח היא שבעצם הדיין שיושב בדין הוא מכריע, אין תקדימים. אין דבר, תקדימים אין שום משמעות. תקדימים זה המלצות. חוץ מהגמרא, דבר על ראשונים. זה בעקבות הראש בעצם, הראש כבר כותב את זה, שהגמרא היא תקדים, זה טועה בדבר משנה. אחרי הגמרא אין טועה בדבר משנה. אחרי הגמרא אין טועה בדבר משנה. יש רק טועה בשיקול הדעת. הראש אומר שם, זה קצת בניגוד למה שהרב אמר קודם, יכול להיות שאם אני עצמי מודה שטעיתי, זה יהיה טועה בדבר משנה. לא בשיקול הדעת. בשיקול הדעת זה כשאנחנו נקבע שאתה מדבר שטויות. רק אנחנו נקבע את זה לאור האינדיקציה שרובם הולכים נגדך. איך זה הופך להיות טועה בדבר משנה? אני טעיתי?
כי בעצם ההלכה היא כמו הרוב. יכולת לפסוק כמו המיעוט, אבל הרי אתה לא עושה את זה. אז אם אתה לא עושה את זה, הלכת נגד הלכה פסוקה. אז אתה אוהב את דבר המשנה. כל המהלך הזה שהרב עשה על תואב בשיקול הדעת, בעצם בראש המשתמע שזה על תואב בדבר משנה. על תואב בשיקול הדעת, זה מה שאני אמרתי קודם. תואב בשיקול הדעת פירושו, מה שאתה מדבר, אתה מדבר שטויות. גם אם אתה לא מודה, זה לא משנה. אתה מדבר שטויות. רוב הפוסקים אומרים שאתה מדבר שטויות. וכיוון שרוב הפוסקים הולכים נגדך, זאת אינדיקציה לזה שאתה תואב בשיקול הדעת. לא צריך שאתה עצמך תודה. אבל ממש, אני צריך שאתה עצמך תודה, כי אחרת מה הבעיה? אני יכול לגבש לי עמדה. בראש רואים לא ככה. והכפו כהן ממשיך את התפיסה הזאת, ובעצם התפיסה הזאת אומרת את העיקרון שהרב אמר. אבל רק לגבי פוסקים, הוא ירחיב את זה גם לגבי... לא, אבל זה מוריד מהאוטונומיה שהרב דיבר עליה מקודם. הרב שבתאי, תאר, מה שעכשיו אתה אומר על השח, זה עם פחות אוטונומיה ממה שהרב שבתאי תאר לגבי השח. בגלל שה... מצב שבו יגידו עליו שהוא מדבר שטויות נותן לו פחות כושר עמידה. ההכרעה שלו לעצמו היא כזו שישר. לא, אני מדבר כרגע על מחלוקת שקולה, לא על רוב ומיעוט. מחלוקת שקולה, רשב"א ורמב"ן. אז בתקפו כהן הוא אומר, זאת מחלוקת פתוחה, אני לא נמצא בתוך עולם הספקות. אני לא צריך להפעיל פה את דיני הספקות, אני צריך להכריע. אם אני אכריע כמו הרשב"א, הלכתי כמו הרשב"א, למרות שיש רמב"ן נגדי. זה לא משנה, מה שקובע זה מה שאני חושב. אם אני עצמי אין לי עמדה, אז אני החלטתי שזה מצב של ספק, לא בגלל שהרשב"א והרמב"ן נחלקו. אז במצב כזה, אם מישהו תפס אתמול, זו תפיסה לפני שנולד הספק, לא אחרי שנולד הספק. אבל אותו אחד שתפס, הוא אומר קימליק הרשב"א, ועכשיו הדיין לא יכול להוציא ממנו. אבל אם הדיין יכול להוציא, אם הדיין יש לו עמדה, אז אי אפשר יהיה להגיד קימליק. אתה יכול להגיד קימליק רק במקום שהדיין לא יכריע. הדיין יכול להחליט את הבן אדם על הקימליק? כן, כי הדיין יכול להחליט, הוא הדיין פה. אם הוא מחליט, אז זה לא אכפת לי שהרמב"ן חולק. זה בעצם ההנחה של השח. זה בעצם ההנחה של השח. אז הדיין יכול להגיד לו, אם יש לו עמדה. כל מה שהשאלה של התפיסה מועילה בי, שהדיין עצמו בספק. ואז יכולה להועיל תפיסה. רק על זה שואל השח, וקודת הספקות כנראה אומר את זה גם להלכה. תפיסה לא תועיל, כי רגע לידת הספק היה במאה ה-13. ומה פתאום? אז אומר השח, רגע לידת הספק הוא עכשיו. אבל אם הדיין לא ידע את המחלוקת, והוא יודע רק את הרמב"ן, והוא פסק כמו הרמב"ן, אז זה לא עמדה, ברור. לא, אז עכשיו נולד הספק אחורה? אז זה יכול להיות תואב בדבר משנה אפילו, לא רק בשיקול הדעת. ושאז בעצם זה אומר, אתה הלכת נגד הלכה פסוקה, רק אתה עשית טעות. אולי, לפחות כשיהיה רוב פוסקים כמו הרמב"ן נגיד. אם זה שקול, אז אני מניח שזה לא יהיה תואב בדבר משנה. אוקיי? טוב. יש פה את...